קודם כל נלמד לזהות את מערכת הרגשות. עכשיו, השאלה איפה, מהו הגבול בין מחשבה לבין רגש? לפעמים הגבול הזה הוא מטושטש, כי המחשבות מסוימות כבר מפעילות מערכת רגשות שמופעלות על ידם, ולהפך, רגש מסוים מפעיל מערכת מחשבה שקשורה אליו, ולכן הרבה פעמים השטח הזה הוא מאוד מתבלבל. מבחינתנו זה לא משנה, אנחנו מתייחסים גם אל המחשבות וגם אל הרגשות כצברים של אנרגיה, צורות של אנרגיה שמופעלות על ידי הגוף שלנו, על ידי המחשבה שלנו, עד הרגש שלנו, בצורה ספונטנית, בדרך כלל בלתי נשלטת, כתוצאה מהתכנון שאנחנו קיבלנו כל הילדות, מערכות הפעלה שלמות שאנחנו בונים כתוצאה מהתמודדות עם כל אחד, עם המערכת החיים שלו, כל אחד מי זה האמא שלו, ומה הבעיות של אמא שלו שהעביר על הילד שלה, ואיזה אבא הוא גדל, ואיזה הבעיות של האבא שלו שהוא העביר לה, ומהו האחים שלו, והגן של הג'ונגל של הגן שהוא היה בו, וכל מה שהוא עבר. צורות השונות של ההפעלה האנרגטית שאנחנו אספנו במשך החיים, בעצם מנהלות אותנו היום מבלי שאנחנו בכלל שמים לזה לב.